שלום, ואנחנו הולכים לדבר על השלום. וזה השם יתברך. אנחנו נפגשים עם יהודים, נפגשים ברחוב, המילה הראשונה שלום. אנחנו יודעים שברכת כהנים מסתיימת בשלום. ישא השם פניו אליך וישם לך שלום. תפילת 18 מסתיימת, עושה שלום במרומיו. המברך את עמו ישראל בשלום. אנחנו רואים שהשלום מילה בסיסית, שזה משתמשים בה תדיר, אבל קצת לא מובנת. לא תופסים אותה בצורה הנכונה. וזה אחד הדברים, זה גם כן הפוליטיקה וההיסטוריה. יש שלום עם מצרים. נו, זה שלום. מה זה שלום? לא לריב. שלום עם ירדן. מה פירוש שאנחנו כל כך מתחבקים, מנשקים, יש לנו יחסים, ידידותיים, מעל ומעבר למצופה? לא. לא רבים, לא במלחמה. אז המושגים האלה עלולים גם כן להיכנס לתוך ביתנו, בין ידידים, בין מכרים, בין בפרט בעל ואישה, אישה וילדים, בעל הורים וילדים, ששלום פירושו אנחנו לא רבים, אין לנו ריב בבית, זה שלום. זה גם שלום. אבל זה לא השלום, השלום, עושה השלום. זה לא השלום הגדול, המיוחל, שכל כך חז"ל הרבו לדבר עליו. שלום זה לא רק שלא רבים. שלום, אנחנו צריכים שהשלום יהיה עמוק, שיותר האהבה והאחווה תשרור ביתר סט וביתר עז בתוך הבית וגם בחברה בסביבה, וגם בין אחוות המדינות. השלום האמיתי זה שיהיה אהבה ואחווה. ולהוסיף את אהבה ואחווה זה גם שלום. שלום זה לא רק למנוע את הריב. שלום זה יש כבר שלום, יש כבר אהבה ואחווה, ואנחנו רוצים להעמיק את זה, להפוך את זה לשלום יותר גדול. נראה קטע תכף מאחד מהגדולי הרבנים שהיו לעם ישראל, אבו דרהם, רבי דוד אבו דרהם, שהוא אחד מרבותינו הראשונים, עוד לפני, הרבה לפני השולחן ערוך. השולחן ערוך בהלכות תפילה, בתחילת השולחן ערוך בספרו בית יוסף, מביא אותו המון להסביר לנו טעמים של כל מצווה ומצווה וכל מה שקשור לתורה ולתפילה. אבו דרהם כותב כמה חשוב השלום בבית, עד כדי כך שהתורה פותרת את האישה ממצוות עשה, שיש להם זמן קבוע. יש מצוות לא תעשה, 365 מצוות לא תעשה, ו-248 מצוות עשה. אנחנו כרגע מתמקדים ב-248 מצוות עשה. מתוכם יש מצוות שיש להם זמן קבוע, יש מצוות שהם כל הזמן, מצוות האמונה, מצוות הביטחון, מצוות שכל הזמן. ברכת המזון, מצוות עשה, אין לה זמן קבוע. מצוות תלמוד תורה, אין לה זמן קבוע, זה כל הזמן. אבל לעומת זה, תפילין, יש לו זמן. ביום ולא בלילה. ציצית, טלית, ביום ולא בלילה. סוכה, לבנות סוכה. לקחת ארבעת המינים, יש לזה זמן, רק 7 ימים בשנה. גם 4 המינים שאנחנו לוקחים בחג סוכות, זה דווקא ביום ולא בלילה. מצוות תקיעת שופר, ביום ולא בלילה. וכן על זה הדרך, מצוות שהתורה קבעה להם זמן מסוים, התורה אומרת שאישה פטורה מהם. וכאן אנחנו נקרא קטע מתוך ספר, של ספרו של רבי דוד אבו דרהם, ונראה מה הטעם שהתורה פטרה את האישה מהמצווה הזאת. בואו נראה בפנים. הטעם שנפטרו הנשים ממצוות עשה שהזמן גרמה, לפי שהאישה משועבדת לבעלה לעשות צרכיו. ואם הייתה מחויבת במצוות עשה שהזמן גרמה, אפשר שבשעת עשיית המצווה יצווה אותה הבעל לעשות מצוותו, ואם תעשה מצוות או מצוות הבורא ותניח מצוותו, אוי לה מבעלה. אוי לה מבעלה. אם הכרוך הוא היה מצווה, אישה הייתה חייבת במצוות, אותו דבר כמו הגבר, הבעלה אומר לה, תכיני לי כוס תה, תכיני לי כוס קפה, תכיני לי ארוחת בוקר, והיא אומרת, רגע, אני צריכה להתפלל, אני צריכה להניח תפילין, אני צריכה לתת בציצית, לא הנחתי תפילין עדיין היום. אז היא תשב תניח תפילין, גם הוא יניח תפילין, וילדים שיהיו רעבים.
והבעל אומר, תעשי לי טובה, אני צריך לצאת לעבודה, תכיני לי סנדוויץ', תכיני לי משהו לקחת לעבודה. אני לא יכול, אני כרגע באמצע תפילה, אני כרגע באמצע מצווה. אז אוי לה מבעלה, ואם תעשה מצוותו, מצד שני, בוא לעולם ציווה אותה להניח תפילין, נגיד היה מצווה אותה להניח תפילין וציצית והכל, והיא הייתה הולכת, עוזבת את זה, והיא מטפלת בבית, בילדים, בבעל, והיה עובר הזמן, נגמר. כל היום עסוקה, הוא זה חולה, וזה הוא מבקש אוכל, ויש שם תינוק עם חום, וצריך ללכת, אז היא פטורה מהכל. אז מצד המשפחה היא בסדר, אבל בוא לעולם גלת, למה לא ילך תפילין? אוי לה מי? יוצרה, זה מה שאומר. ואם תעשה מצוותו ותניח מצוות הבורא, אוי לה מי יוצרה. לפיכך פטרה הבורא ממצוותיו כדי להיות לה שלום עם בעלה. כן. אנחנו רואים בספר הזה של הרב שמחה הכהן, ביתך שלום, אומר, מביא לנו כאן את רבי אבו דרהם, שמה הסיבה שבורא עולם פטר את האישה ממצוות עשה כדי שיהיה בבית שלום. זאת אומרת, אפילו בוא נגיד בעל שכל כך צדיק והוא רוצה שאשתו תניח תפילין אני מוותר על הסנדוויץ' שלי בבוקר, אני מוותר על הכוס קפה, תלכי להתפלל, תניחי תפילין, אסור לה. בורא עולם ציווה, קודם כל הסיבה בורא עולם ציווה אותה שהיא אסור לה לקיים את המצווה הזאת. כמובן אנחנו לא ניכנס לנושא, יש מצוות עשה שנשים פטורות ויכולות לקיים, כגון לבוא לשמוע שופר, כגון ליטול ארבעת המינים, לולב, אתרוג, הדסים, ערבות, יכולה. יש בזה מחלוקת בין שינויי מנהגים בין ספרדים לאשכנזים. ספרדים לא מברכים על המצוות האלה, אשכנזים גם מברכים. לא הנושא שלנו, אנחנו לא בנושא הלכתי עכשיו. אז האישה פטורה, כל כך גדול השלום, שזה לא רק עניין שלא יריב בבית, אלא שלהעמיק את האהבה והאחווה ביניהם. ונראה את זה מהמעשה הבא שמובא במסכת סוטה. תלמוד ירושלמי, יש תלמוד בבלי, יש תלמוד ירושלמי, מסכת סוטה, פרק א', שם הלכה ד', מובא מעשה. מעשה באישה אחת, שהייתה רגילה ללכת לדרשה של רבי מאיר בעל הנס. וישבה שם, ורבי מאיר העריך בדרשה. והאישה איחרה הביתה. איחרה. הייתי בדרשה. אומר לה בעלה, את לא נכנסת הביתה עד שאת יורקת בפנים של רבי מאיר בעל הנס. רבי מאיר בעל הנס, כל עם ישראל הולך אליו להתפלל, והאישה אותי צריכה ללכת ולירק בפניו. מה פתאום? אישה צדיקה, מוכנה להישאר מחוץ לבית, לישון בחוץ, ולא לתת יריקה בפנים של רבי מאיר בעל הנס? מי יכול לדמיין דבר כזה? רבי מאיר שמע, ידע ברוח הקודש שיש אישה כזאת שנתונה בבעיה בגלל שהייתה אצלו בשיעור, בעלה לא מכניסה הביתה. הוא פרסם, דאג שיגיע לאוזניים שלה שיש לו כאבים בעיניים, הוא צריך איזו אישה שיודעת ללחוש על העין, על העין, ולתת לו שם איזו יריקה בעין. השכנות שלה שמעו, אמרו לה, תשמעי, רבי מאיר בעל הנס בדיוק, בדיוק עכשיו שבעלך אמר לך לירוק בפנים של רבי מאיר, הנה רבי מאיר יצא, שם הודעה, כולם יודעים איזה יש לו בעיה, הוא צריך שמישהי תלחש לו משהו בעין, איזה לחש לרפואה, וגם תיתן לו יריקה בעין. נו, אין לה ברירה, חברות משכנעות, היא הלכה. הגיעה לרבי מאיר בעל הנס, אומר לרבי מאיר בעל הנס, את יודעת לחש? אני לא יודעת, התחילה להתרגש, לא יודעת שום לחש, מה, לא למדתי. טוב, אני צריך שירקו לי, את יכולה בבקשה לירק לי שבע יריקות בתוך העין? שבע יריקות. כבוד הרב, לא, את חייבת, זה רפואה. ובלית ברירה, בתחילו ורחימו בפחד ובחלחלה, היא יורקת שבע יריקות לתוך העין של רבי מאיר בעל הנס. אמר לה רבי מאיר בעל הנס, תגיד תלכי ותגידי לבעלך, אתה ביקשת ממני יריקה אחת ואני ירקתי שבע פעמים. איי איי איי, איזה גדלות, איזה גדלות של רבי מאיר בעל הנס. הלכה הביתה כמובן, קיבל אותה בעלה, זה לא נושא. שמעו התלמידים של רבי מאיר בעל הנס, אמרו, מה?
ככה ביזיון הרב שלנו. אמרו לרב, כבוד הרב, בשביל לעשות שלום בין בעל ואישה, היית מספר לנו את הסיפור הזה, היינו תופסים את הבעל הזה, מביאים אותו, משכיבים אותו על המיטה, מכים בו בשוט, עד שהם נותנים לו איזה חינוך, אנחנו נראה לו מה זה, שהוא ככה עושים לאישה, שחזרה מאוחר מהדרשה, כך מתנהג בעל יהודי, כך מתנהג בעל ירי שמיים, אנחנו היינו מראים לו מה זה, איך אומרים בימינו? היינו נותנים לו בשיניים. אמר רבי מאיר בעל הנס, מה אתם חושבים? מה זה כבודו של רבי מאיר? זה שום דבר. בורא עולם ציווה שאם אישה חטאה לבעלה, בורא עולם מסכים שיקחו את שמו ויכתבו על קלף את שם השם, שאסור אפילו להגיד בפה, אפילו לא באותיות, ואסור לא תעשו כן לשם אלוקיכם, מפה לומדים אסור למחוק שמות, שמותיו של בורא עולם, אבל בורא עולם אומר, אני רוצה לי, כשרוצים לבדוק אישה אם היא חטאה או לא, תיקחו את שמי, תכתבו על הקלף, ואת הקלף הזה תכניסו למים, ותמחקו את שמי, בשביל לעשות שלום בין בעל ואישה. אז אם השם יתברך, מוכל על כבודו, מוכן שמחקו את שמו על המים, מה אני רבי מאיר בעל הנס, אני כלום, מה שווה הכבוד שלי, אני מוכן לוותר על הכבוד שלי, כדי שיהיה שלום בין בעל ואישה. זה מה שמספרים לנו חז"ל. בותיי, בואו נתעמק קצת במעשה הזה. בואו נגיד שראיו התלמידים, לוקחים את הבן אדם הזה, הבן אדם הבוטה הזה, האכזר הזה, הגס, הזה, ולוקחים אותו, מביאים אותו, משכיבים אותו על המיטה, נותנים לו כמה מכות עם חגורה, מצליפים בו קצת. היה חוזר הביתה, נו, שלום בבית? יהיה, אבל איזה שלום? אין ריב, מעכשיו הוא לא יריב עם אשתו, כי הוא מפחד מרבי מאיר בעל הנס, מהתלמידים שלו, אבל האם האהבה שלו גדלה לאשתו? לא, בתוך תוכו הוא שונא אותה עכשיו יותר. זה לא שגדלה, יש שלום, הם לא רבים, אבל זה לא נקרא שלום. כי בתוך תוכו הוא שונא אותה עכשיו, בגללה הוא חטף מכות. בגללה הוא עובר את כל זה, בגלל זה הוא עכשיו, הוא רוצה להגיד לה משהו, מפחד. הוא כל פעם שהוא רוצה להגיד לה משהו, לכעוס עליה, לתת לה הוראות, פקודות, הוא יצנע אותה יותר, כי הוא יזכר, אסור לי. למה אסור לי? ירביצו לי, יתנו לי מכות. הוא נזכר בדברים שליליים. הוא נכנס לטראומה מסוימת, וזה הכל בגלל אשתו. נכון, הוא לא רב איתה. נו, אז זה שלום. לא, זה לא שלום. השלום זה שיהיה יותר אהבה, ויותר אחווה, ויותר שלום ביניהם. איך רבי מאיר בעל הנס עושה את זה? הוא אומר לה, בואי תרקי בעין שלי 7 פעמים, ותגידי לבעלך, אתה ביקשת פעם אחת, אני ירקתי 7 פעמים. עכשיו האישה הולכת הביתה, מספרת לבעלה, בעלי היקר, אתה יודע שאני הרגתי לא פעם אחת כמו שביקשת, אני כל כך אוהבת אותך, אני כל כך מכבדת אותך, את רצונך, וכל כולי לעשות רצונך, אין לי שום דבר נגדך. אתה יודע מה ההוכחה? ביקשת פעם אחת נירק, אני הרגתי 7 פעמים. עכשיו איך הוא יאהב אותה? איך הוא יכבד אותה? מי יודע, אולי כאן יבוא השינוי, גישה אצל הבעל הזה. העמקנו. והרחבנו והגדלנו את האהבה והאחווה והשלום ביניהם. זה השלום האמיתי.